קוראים לי יישאי רזיאל, אני יוצר מוזיקה מקורית לפרסמות 22 שנה, אם זה ג'ינגלים לרדיו, סקורים לפרסמות בטלוויזיה, קאברים. רוב העבודה מתחילה בשלבים המוקדמים במידי, לאחר מכן בביצוע אני כמובן מחליף את הרוב לכלים חיים, אם זה אבי סינגולדה שמגיע לכאן להקליט פעמיים שלוש בשבוע, גיטרות, חשמליות, קלאסיות, אקוסטיות, וכולל מנדולינות, מה שצריך, כלי נשיפה מדי פעם, כלי מיתר מדי פעם, זמרים וזמרות מגיעים לכאן על בסיס יומי להקליט ווקלס, קריינים כמעט כל יום נמצאים כאן, זה בעצם מה שאני עושה כאן כל יום. וואו, המיקס הראשון שעשיתי איתם היה יום אחרי. אתה מבין, זה הלחץ פה מטורף, זה לא, אין לי זמן לשלוח מיקס ארבעה ימים אחרי. זה גג באותו יום או יום אחרי. אז יום אחרי שקיבלתי אותם עשיתי מיקס ראשון, לקחתי אותו לכל המקורות רפרנס שאני משתמש בהם, זה השיטבוקס פה מאחורה, הרמקולים באוטו, ויש לי אפילו איזה רמקול בלוטוס מצחיק כזה במקלחת, והוא פשוט גם שם המיקס היה נשמע מעולה. הקטע המוזר הוא, אני לא אשכח את זה, אני רגיל למיקסים שלוקחים 4, 4 וחצי, 5 שעות, וכאן סיימתי אחרי שעה וחצי או שעתיים, זה היה נראה לי מאוד מוזר, אבל זרמתי עם הרעיון, זרמתי עם מה שהרמקול נתן לי, וזה היה פשוט נשמע מצוין בכל מקור שלקחתי אליו. קודם כל, אני חסיד של ווליום נמוך. אני אוהב לעבוד בווליומים שהם יחסית נמוכים, אני לא אוהב להפגיז את האוזניים. קצת היה קשה לי לעשות את זה עם מוניטורים אחרים, אבל במוניטור הזה אני מקבל את כל הספקטרום, גם בלבל שאני אוהב, גם בלבל הנמוך יותר. לא צריך להפגיז פה את האולפן כדי להתרגש וכדי לקבל את כל הספקטרום כמו שהוא באמת. זה דבר אחד. דבר שני, כל מה שקשור לדינמיקה, אם זה יחסי דחיסה, עטק, ריליס, דברים שהרבה יותר קל להבחין בהם ולכוון אותם ולדייק בהם עם האמפיונים. כנ"ל לגבי זנבות של ריברבים, בכלל אפקטים בכללי, הרבה יותר קל לי להתעכב נקודתית על דברים ולכוון אותם בצורה שהיא נכונה ומוזיקלית עם האמפיונים. בישראל מלחמת העוצמה עדיין קורית. זאת אומרת, אין פה המון פיקוח, ואנשים פה רוצים להגיע לווליום הכי חזק שהם יכולים. אתה לא רוצה לקבל את הטלפון מהלקוח בשתיים בלילה, הפרסומת שלי חלשה מדי. אז אנחנו נאלצים להשתמש בדחיסה מאוד מאוד אגרסיבית, אבל עם האמפיונים אני חייב להגיד, בגלל שהאמת נגלית לפניך ישר ואתה מקבל אותה ישר לפרצוף, אתה מצליח להגיע למינימום תופעות לוואי, כמובן על ידי שימוש בכלים מאוד מחוכמים וכלים מאוד נכונים, אתה מצליח להגיע לעוצמה מאוד גבוהה עם מינימום תופעות לוואי. שני דברים. אחד, אני חושב שיש איזושהי עקומת למידה של בן אדם שזמן שהוא צריך לעבור עם ציוד שהוא קצת יותר פשוט כדי להגיע לציוד היותר טוב. דבר שני, הציוד פה נבחר בקפידה, אין ספק בכלל, אני לא קונה מכל הבעל היד, דברים פה נבחרו בפינצטה, ואני חושב שאני יכול להגיע לתוצאה מצוינת, כמעט, כמעט מצוינת אפילו, עם הציוד יותר פשוט, כמו שיש לי בבית לדוגמה, אבל אם אני רוצה את האקסטרה מייל, אם אני רוצה את ה-100%, ואם אני רוצה להגיע לזה בפחות זמן, שזה פקטור מאוד מאוד חשוב אצלי לפחות, ואני חושב שגם אצל הרבה מפיקים אחרים, אז אנחנו מדברים על ציודים בלבל אחר. טוב, בקצרה, כל מי שרוצה להגיע מוקדם הביתה, לי למשל יש אישה וילד בבית שמחכים לי, יש לי חיים, אני לא רוצה לישון באולפן. יותר מפורט מזה אני יכול להגיד לך שכל אחד שבעצם רוצה לקבל את התוצאה שהוא מצפה מעצמו, צריך את המוניטורים האלה. אני בעזרתם מגיע לתוצאה שאני מצפה מעצמי בפחות זמן. זה הרעיון.